פגשתי נקודת מבט חדשה שמעולם לא חשבתי עליה. את נחשפת פתאום לספרות שהשפיעה על כל ההיסטוריה ובכלל לא ידעת שהיא קיימת. האנשים, המרצים ובעצם כל מי שהיה שם. זה להיות מוקף במיטב המוחות כל הזמן. לקבל כלים אינטלקטואליים מעולים. ללמוד להשתמש בהם ולבקר בעזרתם את המציאות. בבית מלון, במלגה, כיף ללמוד בתנאים כאלה. קורס של קרן תקווה מציג הגות שלרוב לא נלמדת באקדמיה הישראלית, וזה הגות שמרנית, ונוגע לאיך צריכה לראות הכלכלה, החברה, הפוליטיקה, יחסי החוץ ויחסי הפנים בתוך מדינה. והמטרה שלנו היא ליצור קשר או מערכת של קשרים בין הישן והחדש. אלה שאלות יותר חשובות ויותר מעמיקות, יותר למה זה חברה משגשגת ומה זה חירות בחברה. אלה דברים שלא נוטים לדבר להם בקורס רגיל על משפטים. מקיפה מצד אחד, אבל גם מעמיקה מצד שני, מנסה לתת תמונה שלמה של הסיפור המלא. ואם אתה רוצה תמונה מלאה, רחבה, של גם הפילוסופיה, גם הכלכלה, גם התיאוריה וגם הפרקטיקה, אתה לא תמצא את זה בשום מקום אחר. סביר להניח שזה רק בקרן תקווה קיים.